שלום גברתי. שלום וברכה פילה. תודה שאת מצטרפת אלינו, תודה שאת מדברת איתנו, אנחנו שמחים מאוד שאת איתנו כי אלה שעות מאוד, לפחות בתחושה שלנו, גורליות, ואת יודעת מה, אפילו השקט הזה שמשודר מהאוטו שלך הוא לרגע מין שלווה כזאת שאנחנו זקוקים לה כדי לנשום. ואת עומדת בראש מיזם, נכון? של הידברות, של דרך האמצע. נכון, מיזם שנקרא אנשים אחים אנחנו, במיזם שותף יגאל אבן זיו, מאיר שוורץ ואני, אנחנו עושים ימים כלילות. יגאל אבן זיו הוא איש שמאל, חילוני, אני אישה דתייה, וכל המיזם הזה מורכב מאנשים שבאים מכל הקשת, מכל הגוונים, מכל הדעות, גם לגבי המציאות הנוכחית, ועדיין אומרים, יש פה סטטוס קוו הרבה יותר גבוה מאיתנו, שנקרא מדינת ישראל, ארץ ישראל, וחייבים לשמור על הדבר הזה יחד. ומה את חושבת על מה שקורה כרגע? מה את חושבת על מה שקורה כרגע בעם, בצבא, את מה שנקרא, איבדת את היקר מכל בצבא. אנשים נתנו את הדם, את החיים שלהם כדי שהמדינה הזאת תהיה ביחד ותראי מה קורה. נכון, וזה, אני מסרבת להגיד שזה דבר שלילי וזה דבר רע, כי זה פשוט כאב נוראי של חוסר אמון שצף החוצה. כולנו כבר לא מאמינים אחד בשני, כבר לא מאמינים אחד לשני, וזאת המציאות שקורית עכשיו, ולכן אני חושבת שכשיש תנועה, ככה אני מרגישה, כבר יצאנו החוצה, כבר הכל צף. עכשיו אפשר להחליט שאנחנו שוקעים בתוך הבוץ של עצמנו, או מתחילים לזוז קצת ימינה ושמאלה, לנער את הבוץ. נכון, אף אחד פה לא יצא מנצח, יש רק אחת שיוצאת מנצחת, וזאת הארץ שלנו. ואני כואבת את זה, איך עושים את זה? זה כאב ואש. איך עושים את זה, גברתי? איך עושים את זה? מסתכלים ימינה ושמאלה, קודם כל לוקחים אוויר, מבינים שכשאם צד אחד פה מנצח, הפסדנו. כשאני מבינה את זה, אז אני מבינה שיש ערך שיותר גבוה ממני. כשאנחנו הולכים לצבא לשרת את הצבא, כולנו יודעים שאולי יש לזה מחירים, ועדיין אנחנו הולכים לשרת בצבא. ואנחנו עושים את זה כי יש משהו שהוא יותר גדול ממך וממני, הוא הארץ הזאת. עכשיו, אני מאמינה שבסוף יצא מפה שיח שגורם לכולנו לאיזושהי תובנה, שהארץ הזאת לא תראה בדיוק כמו שאני רוצה, ולפי הדרך שלי, ולא בדיוק כמו שאתה רוצה, או כמו שיגאל אבן זיו רוצה, אלא יתחיל להיות פה הידברות וקשר והקשבה, יצא מכל הפחד, המון כעס, המון זעם, כל אחד בטוח שהולכים להעלים אותו. אז בואו, במקום להעלים, בואו נעצים, נתחבר, ניפגש. לא, זה לא דיבורים של מתיקות לפלפית, זה דיבורים של אמת יציבה, ארוכת טווח, אבל יציבה, ומכאן תחיל לנוע קדימה. אני רוצה להגיע, אני רוצה כשאני אגיע לגיל 75, אני בת 50, אני רוצה לדעת שיש לנכדים שלי, לנינים שלי, איך לחיות, בטוב. יש פה דורות של לוחמים שהתחנכו על האתוס של עמנואל מורנו, על האיש הזה שהקריב את חייו למען המדינה, והיה באמת במקומות המסוכנים ביותר, באופן תדיר כמעט. אם הוא עכשיו היה איתנו, את חושבת לאיזה מאבק הוא היה מתגייס? שאלה בקבוצה ליבה. אתה יודע לאיזה מאבק הוא היה מתגייס? כי אני 16 וחצי שנים הוא לא ענה לי. הוא מתעקש לא לענות לי. זאת שאלה לא רלוונטית. בסה. זה הדבר הכי לא נכון שאפשר לשאול מה אני חושבת שעמנואל היה אומר היום. אני יודע למה? כי עמנואל אפילו לא יודע מה זה ווייז. כשהוא נהרג עוד לא היה לנו את ווייז. זאת אומרת, יש כל כך הרבה דברים שהשתנו במציאות. מאיפה יש לי את היכולת לבוא ולהגיד מה עמנואל היה אומר? אני כן יודעת שעמנואל אמר לי, שאם יש משהו שאת חושבת לעשות, תעשי, ואל תצפי שאחרים יעשו אותו. פשוט תלכי ותעשי. אז זה מבחינתי האמירה של האיש המופלא והיקר הזה אליי. מה הוא היה אומר היום לעם ישראל? על העניין הזה של מה שקורה לצה"ל, על המקום הזה שמה שנקרא, הפילוג הגיע גם לצבא, דווקא למקום הזה התכוונתי. אבל בסדר, כמובן... אנחנו נמצאים חודש... לא, אי אפשר לבקש. מה היה חודש לפני יום הזיכרון, שמענו משפחות שכולות שקוראות לפוליטיקאים אולי לא להגיע לטקסים, אולי להרחיק את כל המחלוקת הזו מהאירוע החשוב הזה, מהיום הקדוש הזה. איפה את בסיפור הזה? היית רוצה לראות פוליטיקאים בטקסים? אני חושבת שיש עניין ממלכתי ביום הזיכרון. ואולי לא תמיד ראש ממשלה כזה או ראש ממשלה אחר הוא אותו ראש ממשלה שאני אוהבת ונעים לי לשמוע, אבל הוא ראש הממשלה הנבחר. וגם אם זה לא מתאים לי, אני אכבד.
ואני ארכין את ראשי לא לממשלה כזו או אחרת, אלא ללוחמי הארץ היפה הזו, לנפגעי פעולות האיבה של הארץ היפה הזו, ואני שם בשביל הרגע הזה. לא, השאלה אם זה לא מושך אש, כי ראינו מה קרה שנה שעברה עם ראש הממשלה בנט, חבר המשפחה שלכם, חבר של עמנואל, שמשך אש, הגיע לטקס, לא שופט אותו, לא מבקר אותו, אבל זה גרם לאיזשהו עימות בין ההורים ולקריאות לעברו. את לא חוששת אז היינו לפני המחלוקת שאנחנו נמצאים בה היום, את לא חוששת שעצם הנוכחות של כל פוליטיקאי תהפוך את האירוע הזה לפוליטי בימים כאלה? אני חוששת מאוד, זה לא דבר שנעים לראות אותו, ואני חושבת ששר הביטחון, ראש הממשלה, וכל מי שאמון על הדבר הזה צריך לקבל את ההחלטה. ומה שהם יקבלו, אני אכבד. אוקיי, המון תודה שדיברת איתנו, תודה רבה, מאיה, תודה שעלית, והלוואי והמאמצים שלך סופר. אני נשארתי האישה האחרונה, האישה הזאת ריגשה אותי עד מאוד, וזה דוגמה לכך שהשיח חייב להכיל נשים. תראו את מספר השרות בממשלה, תראו את פורום המנכ"לים, אפילו לא אישה אחת. זאת אישה, שמעתי אתמול את מרים פרץ, זה דמעות של תקווה, באמת. מספיק כבר עם הכוחנות הזאת, מספיק עם השיח הגברי הזה, תיתנו, אני אומרת לך, אני לא סתם לבשתי האדום היום פעם ראשונה, כי אתמול אני ישבתי ודיברתי בערב עם כל נשות הציונות הדתית שאני מכירה, וכולם בחרו ביחד, וזאת אחדות, וזאת אישה שאני מצדיעה לה, מרגשת, וגם מרים פרץ. אלו אנשים ששילמו את המחיר של האתוס הגברי, הכוחניות, כמה שיותר נשים כאלו, ואנחנו הסתדרנו בחיים. ובאמת, ליבי איתה. זאת אישה למופת. הלוואי שבכנסת היו לנו כאלה נשים. הלוואי. כן, כן, הלוואי, טוב. תודה לך. על הכיסא של מאיה יושב כרגע איזשהו ח"כ שצועק, תשרפו את המדינה, תשרפו את המדינה, לא אכפת לי. את רוצה לקלקל אותה, להכניס אותה לכנסת? את יודעת מה יקרה? אולי אנחנו חייבים כאלה, שתבוא מפלגה חדשה ותאחד לנו גם דתיים, וגם חרדים, וגם את יודעת מה חילונים. למדנו בחודשיים האחרונים? שהכוח האזרחי פה במדינת ישראל, יש פה עוצמות נכון? יש תקווה, יש תקווה. הפוליטיקאים, וזה לא פוליטי ולא חרדי, יש פה בוא אני תקווה אתן לכם את חדשה. הכותרת של... יש לי תמונה יפה גם מפתח תקווה, שנייה. שלחתי אותה למשי. אז רגע, פתח תקווה.